בילי ביליק נותק מן הזמן, נותק מן הזמן לראשונה. במלחמת העולם השנייה, בילי ביליק מן הזמן, בזמן תשומה. בילי ביליק נותק מן הזמן, נותק מן הזמן לראשונה. במלחמת העולם השנייה, נותק מן הזמן, בזמן תשומה. בילי, באופרת הרוק בית מטבחיים 5, הוא חייל אמריקאי שחווה את הפצצת העיר דרזדן בגרמניה כשבוי במלחמת העולם השנייה. מאז הוא הלום קרב. את המוזיקה והשירים כתב נדב וקינסקי מתוך החוויות האישיות שעבר בישראל כאדם וחייל. סך הכל כשהייתי בשירות הצבאי שלי הייתי מין בן אדם רגיש כזה ומרחף ואסטרונאוטי כזה מדי בשביל המערכת, ומצאתי את עצמי נוהג באיזה נגמש בלבנון ובמוצבים וזה, וכאילו שואל את עצמי מה אני עושה פה. באיזשהו מקום הטריגר שלי להתעסק במקום הזה של להיות מנותק הוא מין מערבולת כזאת של התנתקות, איזה מין מין עולם כזה של צלילים כזה. בית מטבחיים 5, על פי ספרו של קרט ונגט, היא אופרת רוק אנטי מלחמתית שזכתה בפרס המוזיקה בפסטיבל אקו 2015. המציאות ספוגת המלחמות בה יכולה לפגוש כל אחד ואחד מאיתנו. אני מרגישה שאנחנו מדינה בפוסט טראומה. זה לא רק החיילים, זה לא רק גברים, זה משפחות שלמות, זה הוויה, זה תרבות. זה משהו שאנחנו, שספוג בנו מצד אחד מהסבא וסבתא מהשואה, מצד שני מההווה שלנו במדינה הזאת. אין ספק שלטראומות המלחמה בישראל יש השלכות על הציבור. דוקטור עירית קיינן, אשר חקרה במשך שנים את הנושא, טוענת שהחיים בפחד מתמיד מהאיום הביטחוני הבא הופך אותנו לחברה פוסט-טראומטית. פוסט-טראומה זה מצב כרוני, אוקיי? הוא לא עובר, ויש לו מאפיינים. תופעה אחת זה חרדה מתמדת. אז אם תסתכלי על חברה הישראלית, חברה בחרדה מתמדת. תופעה שנייה שאנחנו יכולים לראות אצל פוסט-טראומטים, זה תגובה חסרת פרופורציה לאיום. כל איום נקודתי נתפס כמו איום קיומי. הצגה שחודרת, שנוגעת, ובטוח שזה קשור גם ליומיום שלנו, שאנחנו עומדים בצורה זו או אחרת מול כאב, טראומה, הלם קרב, שכול, איך שלא נקרא לדברים האלה. השיוטים קדימה ואחורה בזמן, האירועים בחייו וההזיות של המלחמה גורמים לבילי קהות חושים. לאותה קהות חושים יש מופעים גם בקרב חיילים ישראלים הנתקלים באדישות בחברה הישראלית כאשר הם מספרים על האירועים שעשו או חוו במהלך שירותם הצבאי. וואו, מה? שיתחנו להם את המקום כאילו. יש הרבה מאוד כוחות שמפיזים את הרצועה כדי לגרום לכולם כאילו להוריד ראשים. שוברים שתיקה, שהוא ארגון של חבר'ה שבעיניים אמיצים בצורה יוצאת דופן. הכוונה שלהם לחשוף את הטראומה הבלתי נמנעת שנגרמת לכל חייל בעל מצפון שנמצא בדיסוננס מאוד מאוד כבד כאשר הוא משרת בשטחים. יש כל מיני גנרלים שמופיעים בספר, אז ייחדתי אותם לאיזושהי דמות גנרל שאני חושבת שהיא גם נובעת מאוד משליחה לאופי הגנרל הישראלי המצוי. חלק מהאפיון של שחרון הכוח שאני חושבת שהוא חלק מהבעיה החברתית שאנו שרויים בה. כדי להתמודד עם הכאב, ממציא בילי כוכב בדיוני, בו היצורים חיים בעולם ללא מימד הזמן, ולשם הוא מבקר כדי לברוח מהמציאות. אך במציאות הישראלית אין מקום מפלט, והדרך לריפוי מפוסט טראומה היא שינוי התפיסה שאנחנו עם נרדף מאז ומתמיד. החברה הישראלית צריכה לעשות תהליכי החלמה. כי אם היא לא תעשה תהליכי החלמה, היא תלך ותדרדר. אז את שואלת אותי מה צריך לעשות? ללמד אזרחות כמו שצריך בראייה אוניברסלית. לגדל פה דור
שיהיה מסוגל לחשוב לא מהבטן אלא מהראש. הילדים שלנו גדלים לתוך תופת כזאת, ובגלל זה חשוב, חשוב מאוד שיעלו חומרים כאלה על הבמה. והמקום שלהם הוא לצערי רק בפרינג'.